משפחה בהסעה, הפרק האחרון לעונה על הבנים ועל הבנות. כמו שאתם יכולים לראות, בוסי עושה טיק טוק. אז אם אתם לא עושים סאבסקרייב, 75% מכם לא עושים סאבסקרייב, זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו פורשים לטיק טוק. הצטלמו לתוכנית שלנו, בזמן שהם נוסעים באוטו עם ההורים שלהם. מראה התעייפה, אמרה לי להגיד לך. הזמן הזה יחד הוא הזדמנות להתעדכן ולהשלים תארים. אמא, אולי סייפטו, אולי אני אוריד אותך פה באמצע הדרך. להקשיב, חריף. אני איזה סייפטו, אולי אני אוריד אותך פה. היא הולכת כמו המבוגרות, אתה יודע? זה נראה לי גבר. יאללה, יפיופה. מה קורה פה? אלו הם. מה זה שם את המוזיקת? אתה מבין שזה נוסע? בוא נעמד לו בשביל שם. אוי, קפקף כמו הבוחרים המבוגרים. חכו רגע, חכו רגע, חבר'ה, אני נוסע עכשיו עד 200. רציני. פחת לוי, חולים על כדורגל. רק שיהיה משחק כמו שבוע שעבר. זוכרת? אני מזוכרת את הרגע שעת הגול, ואז אנחנו היינו כזה, יש, אחד על השני, והתחבקנו. בדרך למשחק, אופיר מספרת למישל על החלום שלו. אבא, כן. אני עוד רוצה לשחק כדורגל בליגה. יש ליגה לבנות וממש בא לי להצטרף. מה אתה חושב, אבא? נו, בדיחה, זה נראה לך נורמלי? וואו. בוסי! צלמים פה. צלמים, אתה לא רואה? לא כל חלום הוא... הוא בר הגשמה. מה הוא אמר לה? לא כל חלום זה בר הגשמה. וואו, שמה? לא כל חלום הוא... הוא בר הגשמה. לא, אסור להגיד. אבל זה יכול להיות. לא אמרו דבר כזה. זה לא עכשיו איזה משהו מסוכן, זה כמו ללכת לשחק כדורגל בליגה. אין לי בעיה שתלכי למשחקים, אין לי בעיה שתעודדי, אין לי בעיה שתדעי פעם קצת פה או שם לשחק. אבל מי קם וללכת לעשות מזה קריירה ולהיות שחקנית כדורגל? לא קריירה. סתם תודה להגשים חלום כזה, אתה מבין? כדורגל זה משהו גברי. ולא הייתי רוצה שיראו אותך בתוך המקום הזה של הגברי, הייתי רוצה שיראו אותך במקום של אנשים. לא, אחי, זה תשובות פרי-היסטוריים. ממתי כדורגל זה רק לנשים? גם נכון. אישה, את צריכה להיות עדינה, את צריכה לראות נשית. לא. כן. זה כמו לבוא עם חבר שלי, תכיר, הנה הבת שלי. תכיר. בואי נסגר צרפתי כברה, וזה נגמר הסיפור. אלוהים, איך ירד עליה? קצת גבר, את גבר. אני קצת יותר אישה. מזל שאין לך בולבול, וזהו. זה עד הסיפור. חצאית גבוהה, דבר איך, נעל עקב. מה רבי מזה? יפות. וואי, מעין, תקשיב, זה מה זה מזל? וואו, זה אימא. לקבוע לך תור אצל הקוסמטיקאית שלי? כן. תעשה לך חלק שקוף. גבר, צריך להראות, כן. לא הבנתי, מה הוא אמר? זה יפות, הציפורניים. הוא דיבר איתה על הציפורניים? כן. בוא נקבע לך תור לגוסמטיקאית. אז מה היה עם הלאה כזה, תגיד לי? לפי דעתי, זה לא אמור להיות אכפת לך. אם זה כל כך מפריע לך, אל תסתכל על זה. כן, אבל אתה הילד שלי, אתה בפנים שלי כבר, זה... אז תעזוב כבר את הבית. זה מכוער. לא, וואי, לק לגברים זה מאוד מוזר. מאוד מוזר. זה לא גברי, באמת. אה, הוא דיבר על הלק? כן, בטח. דיברתי על הספק. זה מרגיש לי כאילו הגברים היום איבדו את הגבריות שלהם. גבר אמור להיות גבר, נשמה, אתה אמור לצוד, אחי, אתה אמור להיות פאקינג אלפא. מה, איך הלק? נכון, הוא מהמם. אתה מטפל שלך, אתה מדבר איתי על הדברים האלה. אני נותן לך את הראש ביטוי, תראה איך אתה נראה. תראה איך אתה נראה. איזה שזה יכול להיות משוחרר, תראה איך אתה נראה. אני אראה לך שאם הייתי דואג לך. אתה נראה כל החופש בעולם, תרגל איך יצאת. לא מוכן. שיהיה על בן שלי לק, נקודה, לא יפים. אתה יודע כמה הוא מבקש ממני לשים? הוא יכול לבקש, אני לא מוכן. בשביל זה יש חוקים, זה לשמור עליו. למה? איך זה שומר עליו זה שהוא לא שם לה? מה אתה חושב שיקרה? שגבר יבוא לו מאחורה ויזיין אותו. לא יודע, וואה, באמת, מה אתה חושב על הגברי? כאילו כל אחד שעושה מה שבא לו, אבל בעיניי זה לא גברי בכלל. בעיניי. למה? זה עושה גברי מאוד יפה. אתה יכול לדמיין מישהו עם לק, בא להביא לך, לריב איתך מכות? שיפה, יש לי מה שבא לו, יש לי מה שבא לו. שגבר צריך להתאפר, או לשים לק. ככה אני, בסדר? אישה ואישה, גבר וגבר. אני מסכים איתו. חוץ מהקודמת שזה גבר שהוא אישה, אני לא יודע. איזה מילה יותר נוחה לך, דרך אגב, גיי או הומו? הומו, יותר קל לך לשל גיי, אוקיי? זה חשוב לי לדעת. שאני אגיד לך, בואי נתן קצת הומו. בואי, הומו, בואו. סתם, הכל בצחוק, חברים, הכל בהומור. קצת אמיתי. סליחה, אין עליה לסרטון לשמש כרעיון. טוב, די, זהו, אל תשים את המשפט, אתה חופר עם המשפט הזה. בסדר, אבל אני רק מוריד את עצמי, משפיל את עצמי. סרטון שאתה בו כמעט ארום.
מה זה התמונה? אתה יכול להבין שזה קודם כל מביך אותי? מביך אותנו? למה אתה... מביך אותך? למה אני צריכה לראות את הבן שלי ערום? שיש שם תמנון, זה לא ערום. נוראי, זה תמונת ערום. זה לא ירום, אמא, זה לא ירום. כל הזמן אתה מקצין את זה שאתה הומו. אבל תראו את הסרטון. מה אתה רוצה לראות את הסרטון? יש לי את זה. בכל דבר, כשאתה באת ופתחת בפניי את הנושא של היציאה מהארון, וברור לי שלצאת מהארון זה לא פשוט, ודיברנו על זה שאתה הומו והכל טוב ויפה, שחרר את זה מכאן ועד. איזה מוזר זה שאומרת את זה, דיברנו שאתה הומו, אתה מקבל בתחת. זה שאתה... דיברנו על זה, גם תיארנו, עשינו מטאפורות. מה, אתה אלה שמקבלים בתחת? אלה שנושבים ככה? מהארון? לא, יצאתי מהארון, יצאתי מהרחם. עם דגל אגב, מצד אגב. אתה מבין? ואז מתפלאים למה מרביצים לא אומרים. לא מסתכל את המפלגת. בדיחה שחורה, מה זה מצחיק, אתה אומר, זה היה מצחיק. זה באמת יציאה מעצמן, צורי אחי, זה יציאה ממש מעצמן. תודה. למה אתה פה מוזר לרזום? אפילו המצלמה, אמרה בונה גדול זה. יציאה מצחיק. תעשה עליו זום, תעשה פוגו. טוב, אני לא... זהו, זה הבעיה שלי עם כל הדבר הזה, כאילו, מה נהיה שצריך לצאת מהארון, להיכנס לארון? אין צורך שיהיה ארון גם. נכון. יש ארון בכלל? הנה ארון, תצא. גם אם תגידו אני גיי, סבבה. כולם יעבירו את החליקו. זה כבר 2021, התקדמו, די, הכל בסדר. ומה איתך אתה? מה זאת אומרת? אוהב גם בנים קצת? זה אני ואתה, כל הזו. זה משהו שאני אגיד לבן שלי. אתה קצת דומו, נראה לי. זה מה שאני אומר לך עכשיו. הנה, אתה אוהב בנים במקרה? קצת. עכשיו פעם ניסה להיות עם גבר, אבא? לא, אבל גבר פעם ניסה להיות איתי. עמדתי לו תודה רבה. שלא תחזבי אותנו, תביא לנו בסוף גבר, אנחנו מחכים איך לאישה. איזה משפחה חמודה. כואב לאימא מבפנים. תביא אישה, לא יהיה לנו ילדים, לא נכדים, לא כלום. אין לי נכדים. אתה גם פחדת לפני שבאת לספר לנו? זה נושא מפחיד, כי זה שינוי גדול. זה גבר? זה קשי, זה אחד, זה... וואלה, האמת חשבתי שזה אישה, בלי להליב. כי הוא גם ככה, הוא מחשב את עצמו כאישה אולי, לא יודע. אה, זה גבר באמת? כן, זה גבר. זה לא נראה לי גבר. עוד פעם התחלנו, לא יודע מה זה, מי אתה? זה השלב הבא מהקודם. מאתגרים אותנו כל פעם, זה מי לנו זה. אתה רואה, כאילו... אבל יש בו משהו גם קצת... עכשיו אנחנו נגלה. בוא נראה. שב שלקח לי משהו כמו שנתיים-שלוש להבין או להגיד לך? מתי פתאום נפל לך הסימון ואמרת, וואי, אני לא לסבית, אני לא מוזר, אני פשוט טרנס. אה, זה כן, צדקת. זה אישה, אה, אני, איך אתה יודע את זה, אני לא מבין. אני מבין, זה קוקסי. המחשבות הראשונות על זה הוקסו בגיל 11. וואלה, עוד לפני הבת מצווה. כן. תודה רבה. אני חייב להבין איך אתה כאילו גודל. סבבה, כל החיים שלך אתה עם בולבול. אתה מגיע לגיל 15, אתה אומר, וואלה, אני יש לי כוס בכלל, אני אישה. כאילו, לא שיש לי משהו נגד טרנסים, פשוט מנסה להבין איך המחשבה הזאת עוברת. לא, עכשיו יוצא לך טיק טוק, ויגיד... יעשו עכשיו טרנס. פדיקסול היקר, קודם כל לי יש לי זין, והוא ייכנס לתוכך. אלה הכי גרועים, אלה שהם הופכים לטרנס ואז הם לא. אני באמת לא מצליח להבין את זה. כאילו, איך אתה גודל כזכר, ואתה חושב שאתה אישה? אני לא בקטע רע, זה פשוט מעניין אותי איך המחשבה הזאת עובדת. זה מוזר לי, אני לא יכול לדמיין את עצמי פתאום, וואלה, אני אישה. איך? יש לי בולבול. לא התנסית עם גבר אף פעם. תודה רבה. לא, פעם גבר נגע לי בתחת. אמרתי לו, תודה רבה, הוא מתי. נגב ואורית נמצאים בדרך לפגישת ייעוץ לגבי טיפול הורמונלי, שיהפוך את נגב סופית למה שהוא תמיד ידע שלו. רב טוב, רב טוב, רב טוב. בן. זה גבר או אישה, אני יודע... זה אישה שעכשיו עושה טיפול הורמונלי כדי להפוך לגבר. טרנסג'נדר. בהצלחה, נשמה, כי את חושבת הולכת להיות חרמנית כל הזמן. את חושבת את זה כאן. אנחנו חרמנים כל הזמן. אתם רואים את הכוס הזאת, אני הולך לזיין אותה אחר כך. אבל מה אתה מעדיף, שיחשבו שאתה בן 12 או שיחשבו שאתה בת? שיחשבו שאני בן 12, ברור. בסדר. אבל הרבה אנשים שואלים. מה שואלים אותך? מה לשון פנייה שלי? מה זה אומר אתה? וזהו. אחת. היי, לשון פנייה. אני הייתי בהלם כשכאילו זה השאלה. מה? לא, זה ממש מוזר. טוב, אנטי, מה קרה? היא הייתה במצעד הגאווה ומישהו בא פנה אליה, היי, לשון פנייה. כאילו, איך אתה רוצה שאני אפנה אליה? או בן או בת או אם אתם. זה, סורי, זה אבסורדי. זה ממש אבסורדי. חברים, אין דבר כזה אם אתם, ולא יהיה. יש אישה ויש זכר. זהו. אני לא מסכים עם כל אישה זכרית כמו שראינו. אני לא מסכים עם כל הבולשיט הזה, שיש פתאום הם אתם, ואני בכלל, לא, הליקופטר, אני לא יודע מה קורה לעולם הזה, אין דבר כזה, יש זכר ויש נקבה, נשמה. עם כל הכבוד, אתה מעליב את הדולפינים שם. זה מוזר, חברים, זה ממש קיצוני. אתם לא יכולים לשנות את לשון פנייה שלכם, אתם לא יכולים פתאום להגיד, אני בן 60. זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. היא הבנתה לנו שיש גבר ויש אישה.
ועכשיו לאט לאט זה נהיה, זה יותר מתפתח. לאן זה מתפתח? יש גבר ויש אישה! וואי, זה כזה מעצבן אותי. אבל זה מתפתח. מה, ילדים, מה קרה לכם? איך גדלתם שהגעתם למצב שאתם חושבים שיש משהו חוץ מבן ואישה? מה, ראיתם נמר עם הליקופטר במקום זין? איזה, איך מגיעים למחשבה הזאת? זה מעצבן אותי, כי אני יודע שיבוא יום, ואני אפנה למישהו, נגיד לו, סליחה אדוני. גברתי. לא, אני... תקרא לי מיהותי, אני חתול. אני מזיין אותו במקום. אני באמת אומר, אני אכנס, אתם תראו אותי בחדשות. זה האבסורדי בעיניי. דיקסון נכנס לתחת שם. רגע, אני רוצה לראות מה היא אומרת, אני חייב לשמוע את זה. סורי, זה אבסורדי בעיניי, אנשים. החברה הבנתה לנו שיש גבר ויש אישה. מה? איך? אז מה עוד יש? אני גם, זה כמו בלייב, זה מעצבן, זה הדבר שעושה לי טריגר, אתם לא מבינים אפילו, זה ממש מעצבן אותי. לדעתי זאת בעיה מנטלית, באמת אני אומר, זה כבר בעיה. זה שאתם חושבים שיש משהו מעבר לזכר ונקבה, זה בעיה. למה? כי זה בעיה, אם את אומרת שאני נקבה ואני רוצה להשתנות לגבר, ועכשיו ואת נראית גבר, עשית שינויים, הכל, ואת נראית כמו גבר, סבבה, אני אפנה אליך בלשון של גבר, אני אכבד אותך. ואם תגידי לי, יש עוד, אני, הם אתם? הם נשמה, עופי לי מהפנים. דחוף תעופי לי מהפנים. למה? הם אתם. היא גם גבר. אבל היא אחד. היא גם גבר וגם אישה. זין שלי. זה יותר מתפתח. אז מה עוד יש שם? איפה שם? בז'רגון הזה. טרנס יש לי בבית. איזה כיף לך. נכון. מה, את מגדלת טרנס מחמג? יש לנו נון בינארי. נון בינארי? שהם לא בן והם לא בת. אז מה הם? מה הם? אני לא מבין. שנייה, אני רוצה לראות מה אמא עונה. אמא, שמי, אל תחזבי אותי, אמא. אני גדלת דמי לובדו. היא עכשיו יצאה, כאילו היא לא בן והיא לא בת. היא לא מוכשרת בשירה ובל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 ב
באנגלית אני מעדיפה שיפנו אליי בלשון רבים, כאילו זה יזם. אבל אמין הפכה לרבים. היא עדיין רוצה להיות האמצע. אבל היא ישות אחת. לא, גנבו מילה. לא, היא צודקת, אבל את אחת, נשמה. רגע, רגע, ילדה הקודמת גם אמרה? כן, אני רוצה שיפנו אליי באנגלית הם. באנגלית אני מעדיפה שיפנו אליי בלשון רבים, כאילו. תראה, אפילו היא מדברת כאילו אין לה איי-קיו. היא מדברת, תראי. אני רוצה שבאנגלית יפנו אליי כאילו אני אהם. זה בעיה. לא, זה באמת, זה בעיה. זה לדעתי ממש בעיה. זה מוזר. אם הילד שלכם אומר לכם שהוא אהם אתם, שלחו אותו לטיפול, סורי. שיהיה הומו, שיהיה טרנסג'נדר, שיהיה הכל, אבל אל תגידו לי שיש משהו חוץ מזכר ונקבה. אין דבר כזה. גם אם את נקבה והפכת לזכר, ביולוגית את עדיין תהיה נקבה, ואפילו בתעודת זהות, הממשלה לא תשנה אותך לזכר בחיים. למה? שהתחילו לקבל אותם. אנשים שרוצים להיות, שמשם הם רוצים להיות גבר, מותר להם. אין לי משהו אחר להגיד, זה סתם טרומטם. אתה יודע שדגדגן זה בעצם בולבול? אתה יודע את זה? סיפרת לי זה לפני. שתדעו, זה גם מוכח שכאילו דגדגן זה כאילו זין שכאילו קרה לו איזה, לא יודע, אני לא רוצה לדעת. אז כולם הם... אני עדיין סטריט. כולם זה הם אתם. הם לא כדאי שזה בילה. הם גלבו את ההם. זה אשכרה מעצבן אותו. בת. כי לפעמים אני כוח להיות בת, ולי זה גורם להרגיש כמו בן. יש לי כוח. וואלה, אני לא רוצה להיות גבר. אין לי כוח. אני לא רוצה. סבבה, אז גברתי, את רוצה לא, גם זה לא בא לי. אני לא בן ולא בא לי עכשיו. אתם, אתם רוצים לצפות. אתה מכבד אותי, תודה רבה. סורי שאנחנו כאילו עושים את זה בצורה צינית, אבל עכשיו רגע של רצינות, זה אבסורדי. זה אבסורדי. זה מפגר. זה ממש אבסורדי. זה אנשים עם בעיות בסה בראש, אין שכל, אין דאגות. תגיד לי, הם אתם. לא רוצה להגיד לך שום הם אתם. יש כאלה שלא מרגישים בנוח באף מגדר, כן. ואז מה עושים איתם? קוראים לזה אג'נדה. זה נורא מסובך. לך. זה מסובך כשאת לא בתוך זה. אבל אנשים שחיים את זה, זה הכי פשוט בעולם. טריקס, את זוכרת שבשבוע הראשון שרצית שיקראו לך הוא, השבוע אחר כך קיבלת מחזור? אני גא... לא, תקראו לי מעכשיו, אני אישה. אני אישה! תקראו לי הוא. אין לך זין הזה. לא משנה. הנה מחזור. שיט, אני אישה. אני מדברת! זה כי אני גבר. כשאני גדלתי, הלקסיקון הזה של הלהט"ב, זה בכלל לא היה, לא דיברו על זה בכלל. כולם היו נורא רגילים. היה ילד אחד ש... אתה שמעת מה היא אמרה לו? כולם היו רגילים. רגילים. כרגע היו... זה תופעה. בסדר, בתקופה שלה היו סוקלים אותם באבנים. נורא רחמו עליו, נורא רחמו על המשפחה שלו, אבל מעבר לזה, כאילו היה רק את דנה אינטרנשיונל, מזלה שהיא הייתה כוכבת מדהימה, כי אחרת היא הייתה... מקבלת מכות ברחוב. מה שאמרת, הנה. אני יודע, אני הייתי מכיר אותה. אני הייתי מהמגיב. גדלת בחולון. כן. אז היה לך חברים שהם היו הומואים? זה היה פחות מקובל, כל העניין הזה של הלהט"ב. זה נראה לי רק מילה שהכרתי בשנים האחרונות. איך אבא מנסה לראות גברים במצלמה? הנה, זה אני אוהב אותו. זה, יש לו דעה קדמונית ואני אוהב את זה. לא מוכן לקבל את הדור של היום. אני גדלתי בדור של פעם. פעם לא הומו או לא הומו. למה צריך את זה?
הם רוצים להביא ילדים, ואחר כך בבית ספר, האמא באה עם האמא לאספת הורים, ואבא באה עם האבא... אז מה, אבל זה 2021. בסדר, 2021. אבל עדיין צריך שיהיה נורמטיביות, כי זה יותר קל. לא, עם הומואים ולסביות אין לי בעיה. כאילו גם כלבים מזיינים כלבים אחרים, וגם סבבה. אבל שאתה בא ואומר לי שאני לא זכר ולא נקבה, זה בעיה. או אם את אישה ואת נראית כמו אישה, ואני בא ופונה אלייך בלשון אישה, ואת יוצאת אליי, אומרת לי, אני גבר, ואת לא נראית גבר, וקליר לרואים שאת לא גבר, יש לנו בעיה. פה יש בעיה, גברת. תתחילי לרוץ. כל הנאמר בסרטון לצורך בידור בלבד? לא, זה לא לבידור. זה ממש לא לבידור. כמה טיק טוקים, וואי וואי. אנחנו הולכים לצאת השיצו עליי, מה אכפת? אמא, אני בי, אני נמשכת גם לגברים וגם לנשים, אז מה היית אומרת? אז הייתי אומרת שהשם יעזור. זה נשאיר לאלוהים. זה אלוהים. אלוהים זה לטיפולך. זה אלוהים זה לטיפולך. מי פה זה שלך? או שהיא מצד הגאווה. באים במצד הגאווה וצועדים חצי ערומים, זה מקטין וזה גורם לנו לרתיעה. למה לרתיעה? למה אי אפשר לצעוד בגאווה כמו שאתה צועד כל יום, ביום יום שלך? אתה הולך על חצי ערום. זה נכון, זה נכון. זה צודק. זה נכון. אני בעד מצד הגאווה ותהיו גאים ותהיו הכל, אבל אתם מאוד מקצינים את המצד הזה. אתם הולכים ערומים והכל כל כך מיני ובולט, ולא, לא כל בני אדם כאלה. לא חייב לדחוף את זה לכולם לפנים. למה הכל מיני? אבל איננו סרטון של אונלי פנס לא מזמן, אתם רוצים להיכנס לצפות? אז כן, תיכנסו לאונלי פנס, גם קישור למטה. הוא לא מתבייש להיות מישהו. אני מתביישת לראות אותו ערום. אל תתבייש במי שאתה, אבל תראו לי ערום. הוא לא מתבייש. אמא, עד היום אבא לא בטוח שלי הומו. בסדר, כי קשה לו עם זה. נו. אבא שלך, נכון, אבא שלך צר מחשבו בקטע. מה עם חבר גברת? גיל 16, כמה? 16 וחצי עוד מעט? אז יאללה, תביא גם עוד חתן. עוד מעט. זדיינינג, באמת? בחיים לא ראיתי אבא שמדדר את הבת שלו בגיל 16 לרצות חבר, זה מוזר. בסדר. מגניב, אבל מוזר. זה זרק הדורגל שלא תהיה לו לסביבוס. אולי בגלל זה, הוא רוצה לבדל. אולי תביא הגבר, נכון? אתה רוצה להביא גבר? קטרק בחברות של בנות, בנות, כולכם גבריות? אל תדאג, אבא, החברות שלו כאלה נשיות, אוי ציפור, אינוי, איזה גבריות זה אותה מידה. קיצור, תביא לה חבר. אולי אני אביא חברה. הנה. נפל לו הלב שהיא, זה הפרט שלי. הנה זה, זה יצא, זה יצא החוצה. אמין, נדוק, יש לך חום. אסתה, סתם צחק, אבא. סבא. חומר. אני באתי לעשות את התכנון. אבל לא עשית. מגיע לך כוס, פלסטיק, אז הבאת לי את זה. אתם יודעים ש 75% מכם לא עושה סובסקרייב? רגע, תראו פה מה זה פדיקסול רץ. חוץ מזה, היא גם הסבירה לי שההורמונים זה משהו שהוא מאוד הכרחי בגיל הזה. אוקיי. כי אם מתחילים את השינוי ההורמונלי הפיזי בגיל ההתבגרות, אז השינוי הוא יותר אפקטיבי. וזה קורה יחסית מהר. אז כמה זמן יש לנו להחליט? שנה. אז זה הרגיע אותך? זה מאוד הרגיע אותי, את לא מבינה כמה. זהו, הפכת את השעון חול, עכשיו הוא מתקתק לנו 365? מאוד מתקתק לכם, שתדעו. עד הגרגיר האחרון מצידי, אבל הוא מתקתק. יש גם סי... רואים שכואב לה, סורי, אבל רואים על הפנים שלו שקשה לה. שכאילו היא כזה מבסוטה, אבל מצד שני היא לא מבסוטה, אתה מבין? זה בעייתי, זה כאילו לא יודע, זה גם זה אנשים בדור הישן, מאוד קשה לקבל את זה. אם הילד שלך היה הומו, מה היית עושה? אין לי בעיה. אם הוא הומו, אני אעדיף שהוא לא יהיה הומו, אבל אם הוא הומו והוא אומר לי את זה, כאילו, תעשה את זה. אם הוא בא לך אבא, אני הם אתם. זה, עוף לי מהבית. עוף לי מהבית, באמת. זה עוף לי מהבית. זה תעוף לי מהבית, או שאני מעיף אותך מהבית? אבא, אני הם. זה לא שום דבר. תגיד את זה עוד פעם, אני... יפה. אתה לא, תמיד. לא, זה הם אתם זה כבר בעיה, זה אני מבין שהילד שלי צריך טיפול. למה? עכשיו כל אלה שהם הם אתם, אתם שמה. צאו לי מפה, עופו מפה. למה נעלב, אני מדבר לאחד. אתם, למה נעלבת? למה נעלבתם? ואני מדבר אל... אתה מבין, אי אפשר לפנות אליו. אתם, למה נעלבת ככה? תוכל להביא ילדים, נכון? כן. זה גם לא עשית. וואי, וואי. כן. קשה לה. זה חתיכת דבר, זה לא פשוט. את תסכימי? לא יודעת. זה תהליך מורכב מאוד מאוד, גם רגשית, נפשית וגם פיזיולוגית. במיוחד שזה תהליך בלתי יפיך. כשהייתי בת 16, ידעתי מה אני רוצה בגיל 20, אבל לא ידעתי מה אני רוצה בגיל 40. מה אתה יודע היום על העולם? גם נכון, היום רוב הילדים שמחליטים שהם אתם ומחליטים שהם רוצים להיות טרנג'נדרים והכל, זה קורה להם בגיל מאוד מאוד מוקדם. תיקחו את הזמן לקחת את ההחלטות האלה, ואתם ילדים ואתם כרגע מושפעים מאוד מאוד מהר, וחבל לקחת החלטות עכשיו. אם אתם בני 20, 21, 22, אתם אומרים וואלה אני רוצה להיות גבר, ואת אישה, סבבה. או... לא יודע, שוב, הומו ולסביות, אין לי בעיה, אז אין לי כל כך מה להגיד על זה. בכל מקרה, אנחנו נמצאים בסרטון הזה פה, אם אתם רוצים שנגיב לחלק השני, כי יש לנו פה עוד רבע שעה להגיב אליה, תגידו לנו, ותעשו סאבסקרייב, כדי שלא נעבור לטיק טוק. אוהבים אתכם.
אנחנו חרמנים כל הזמן. אתם רואים את הכוס הזאת? אני הולך לזיין אותה אחר כך.